Ba yung bomba-bomba doon na ang sentro ngayon? Hindi naman. Mama, sa sgan, sa sgan. כן. יש מקום לארבע אנשים? אתה לא רוצה בים? לראות את ה... מי אולי רוצה אבל? What do you prefer to sit inside or outside? I prefer inside. Inside. Here it's too windy. יש רוח. מה שיהיה. ארבע, בפנים. Outside. Nagbisikleta lang kami kasi malapit lang naman sa Hulon. Hulon. Buti nakahanap kayo ng parking. Minsan mahirap mag-park minsan dito sa Iapo kaya madalas nagbibisikleta kami. Yeah, it's better here, not in the center. Abale, efo. Kibal. Toda rabas lekha shi. Kibal ta kol beseder akhshel. Ano sa? Bitvaduna. Amit. Salam otanu okhlim. Salama. Dala mitzeli otayam aval. Ha? Ha? לא, זה סולחן גדול מדי, הם לא יאשרו לנו. פה הקיר מסתיר, זה גם שם מסתיר. מה עשה? מה, זה מה שמדאיג אותך? הלימונדה כלול בדיל, אני חושב, אם אני לא טועה, ובחינם. קנקן לימונדה. זה פיק של שוטרים. All right, yeah. עמית, הבצלמה יושבת, עושים באמצע ככה. זה מפריע ללב. מה? זה מפריע ללב. מה פתאום? שום דבר. זה לא מסוכן ללב? זה לא יצלם טוב ככה. אם היה לכם שולחן עם מבט לנמל, זה היה הרבה יותר. אין טוב ככה. אם היה לכם שולחן עם מבט לנמל, זה היה הרבה יותר. עכשיו תראה איזה סלטים אתה מקבל. כמה סלטים. והכל טרי טרי, וואו. איך הצלחתם בחג ככה לשמור על הטריות וזה? הכל סגור. וואו, מה? כל זה? כן. יותר מדי. של המנות. גם החומוס, וגם פלאפל, גם טחינה ירוקה, גם סלט טורקי. וואו. 24 זה 24. מילה זה מילה. כן. עכשיו צריך, כל אחד מזמין מנה עיקרית, אחרי אתה משלם על הסלטים 69 שקל. משלם 69. אתה לא רוצה מה? אני רוצה, אני לא. מה? אני לא יודע, אני אסתכל. אם אתה לא רוצה, אז אני אזמין, אז מישהו מאיתנו יזמין. כן, כן. קצת יותר למטה, שיצלם את האוכל. ככה? אתה לא ראית את הערוץ שפרחתי ביוטיוב? אז זה אתה מביא לי? כן. וכמה זמן זה מקליף? שלוש שעות. וצריך להתאים את זה או מה? מה אתה עושה? ריסטארט? לא, להתאים, לא שלוש שעות, להתאים את זה. להתאים את זה? אבל הצילום, כאילו, איך אני עושה את הצילום, כאילו, ריסטארט? עוד בבית הפעלתי, ריקה צילמה את כל הנסיעה. לא, אבל איך אני עושה ריסטארט? מה זאת אומרת ריסטארט? ריסטארט לצילום, שזה מתחדש. שהצילום מתחיל מחדש. כמה זמן הוא שומר? לא, הבטריה מחזיקה 3 שעות. כמה הוא שומר? שומר ימים שלמים. ימים הוא יכול לשמור? ואיך אני עושה לו ריסטארט אם אני בכל זאת רוצה? מה? חייב להיות כרטיס זיכרון. הוא מתמלא, זה מוחק את הישן. זה מוחק אוטומטי? כן. טוב, אני אבקש אותי, רגע, יש לך ידיים. טוב. יאללה. זה לא מפריע לך שאנחנו לא רואים את ה... לא, רק האוכל, באתי של האוכל. איפה זה השירותים? איפה זה השירותים? שם? איזה קצת קצת.
I'm going to wash my hands. Yeah, yeah, you wash your hands also. Yalla, you start eating, start. שירותים מבריקים. טוב, אני הולך גם לשטוף ידיים. שירותים מבריקים, אז למה לא באת איתי ביחד? אני לא רוצה להשאיר פה את השולחן לבד לגמרי. יפנו לנו, אני יודע מה יקרה. לשתי כפות. ערב טוב. מזמין? רגע, אני הולך לשטוף ידיים, רגע. יש כף אולי? כן. כפות לסלטים, אנחנו צריכים כפות לסלטים. You see what order did? Order is expert on this. He likes to talk a lot. Yeah. מדבר הרבה. היא אומרת, she said I'm talking הרבה. חמודה, נכון? חברה שלי, חמודה, נכון? חמודה הרבה. נכון? אתה יכול לחנות איפה שאתה רוצה. אפילו בתחנת אוטובוס. כן, שמעתי. סעדן? וואו, איזה סלטים ברמה. וואו. אני חושב כדאי לבוא. לא סופר את צ'ופק ממטר. אני אמרתי לך, אני לא רוצה לשמוע על צ'ופק. אני לא הולך לשם יותר בחיים. מה? בחיים אני לא הולך לשם יותר. אני זוכר את הסלטים שם, לא התלהבתי. בחיים אני לא הולך יותר לצ'ופק. מה נזמין? מה נזמין? ילדים. מה אתם מזמינים? אני אזמין לברק עלייך. גם אני רוצה. בוא נעשה, אתה רוצה לאכול את כל הדג אתה אוכל או שאתה רוצה לאכול? אני אחלוק עם ריקה. אה, אתה חולק איתה? כן, וצריך עוד מנה עיקרית. מה? איזה עוד דגים אתה אוהב? יש גם בשרים, סטייקים. אנחנו ניקח לברק. לברק? גם לברק. מי ייקח, אם אתם לוקחים רק מנה עיקרית אחר כך אני אקח שלושה. כי אחרת משלמים על הסרטים 69. אני אשלם 69 על הסרטים, אז מה? לא, עדיף... אני אשלם 69 על הסרטים. עדיף לי ככה ארבע מנות. לא צריך, לא צריך. אני לוקח לברק על האש. וגם לי לברק על האש. על אש! תלור, יש? יש תמר. מה, יותר זמן כאילו? 25 דקות, כן. וואו, וואו. לא, שיהיה לברק על האש הכי טעים. על האש יותר טעים? כן, בטח. כן? יש שני לברק על האש. רגע, בבשרים. לברק, לברק. כן, לברק על האש, לברק על האש. עמית, דניס כדאי?
אני אומר לך, אני משלם על הסלטים, אין לי בעיה. אני אקח, do you want steak? אתה תאכל את כל המנה הזאת? כן, כן. What do you prefer? I ordered לברק, עמית ordered לברק. טוב, תביא שתיים לברק בינתיים. I will order also steak filet. אפשר סטייק אנטריקוט? יש לכם בשר פה גם? יש, יש סטייקים. תן לי לראות רגע. 144 שקל סטייק. לא, גם סטייקים. תגידי, אבל אתה חושב? לא. מה זה, של סליחה של מי? זה חלל. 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 חלל זה חלל, אנחנו ביחד. חלל. אסור חזיר, אבל מותר לערבב חלב. מותר גמל. קשר. הבשר עצמו קשר. קשר, בטח, ודאי. אבל לא מותר לדעת קשר. כן, קשר. הבשר עצמו, לא, לא, לא אכפת לי שאני תשע את המקום. קשר. של מי, אתה יודע? דבח. דבח, דבח זה לא קשר. דבח לא קשר, אני אומר לך בוודאות. זה מה יש, זה מה אני יודע. דבח במיליון אחרים. לא רוצה לכם להתקלל דברים. זהו. אני יודע כי אכלתי פעם אחת בטעות דבח. רק שניים לברק? שניים לברק, אני אקח לי... יש לי בעיה. Do you want steak, ריקה? Yes. אתה רוצה גם steak? ביפילה או אנטריקוט? ביפילה או אנטריקוט? יושב. Maybe... שיהיה אחד אנטריקוט ואחד... אתם לא מזמינים מה קרית? אני לא רוצה. אז אני אזמין לי, אני אקח פילה בקר גם. פילה בקר, מידיום, שתיים לברק ואחד צלקים. לא מידיום רר? מידיום רר עם דם? מידיום וול שיהיה, מידיום וול. יותר ממידיום. קצת יותר ממידיום. ואחד צלקים. מה? He will give now. I told him to give. ביקשת עוד סלטים, פלאפל. פלאפל, נכון. You refill with a spoon. מה, גמרנו את החומוס כבר? עוד... לא. כן, סלט ביצים. אלא. מה זה, אתה יודע מה זה? לא זוכר. יש סלט ביצים ופלאפל. הלאה, לאפה. תאמין לי אחלה ארוחה. I asked Odette if you are a good eater. You said not so. This is for you, Rika. Because we together are very good eater. Shama, Anna. Mazel. We eat a lot. What did you say? No, I told her that I asked you if Amit is a good eater and you told me no. Not so. Yeah, you don't have big capacity and you get vomit. Easily. If something wrong with the food, you can get sick. We eat. We eat. Don't worry, we eat. We eat a lot. Yeah. That's good. Falafel. אני אומר נחלוק את הכל. חוץ... הכל בסדר, עודד. לא, אני אתן לכם חצי מהסטייקים. אני הזמנתי את גילה, אני משלם. לא משנה, אני מדבר על... לא מדבר על התשלום, אני מדבר על האוכל. אני רוצה שגם תאכלו קצת סטייקים. אני בשר לא נוגע לבשר, שלא קשר. אוקיי. היא, אתה רוצה, תן לה, אני לא. טוב. לא, בשר לא, אני בשר... כל היום דוחפים לבשר ב... אני לא מבין מה אתה חופר, מסעדה ערבית. יום שישי בערב, מה אתה חופר על הכשרות? שישי בערב. אתה רוצה אוכל כשר? אחי, אתה רוצה אוכל כשר? לא אוכל כשר. בשר עצמו. אם היה אכפת לי,
כשרות של הבשר, הייתי הולך למקום שהוא לא פתוח בשבת, של יהודים, עם תעודת כשרות. לא אכפת לי הכשרות, אכפת לי רק הבשר עצמו שיהיה כשר. זהו, לא אכפת לי המקום שהוא לא כשר. זה לא מפריע לי. לא הבנת אותי, זה לא מפריע לי. חזיר הם לא אוכלים, אסור להם. לא הבנת אותי. אין פה חזיר, אבל יש שרימפס. לא אכפת לי, אני אוכל שרימפס. אז מה הבעיה? חזיר אסור להם. זה הם בודקים. זה נקרא חלל, אסור חזיר. ואפילו הם, עם חזיר למשל, הם יותר, אתה תיתן לערב מוסלמי לאכול חזיר, יהרגו אותך במקום. זה, הכשרות שלהם נקראת חלל. עכשיו, מה שקשר ליהודי, קשר למוסלמי, אבל לא ההפך. למה הם אוכלים גם גמלים וחמורים. זה לא קשר לנו וקשר להם. אבל חזיר, אסור, אסור גם להם. אז אם אתה חושב שיוצאים לך חזיר, אז אין לך מה לדאוג. לא, מה פתאום, לא הבנת אותי בכלל. מה הקשר? השחיטה מוסלמית, הם מוסלמים. השחיטה, זה הבעיה. לא עשו לך שחיטה עם הכשר בדץ, הם מוסלמים פה. לא הכשר בדץ, אבל הכשר. הכשר מוסלמי, חלל. כן. מה? היא נהנית, עודד. היא נהנית. לא, לא. איזה פיתות חמור. אני בוא נצחק. לא. אני רוצה עיצות. וואו. You want them? תומו, זאת יודע, אפשר לנגב ככה, חופשי. אוקיי. אתה לא מתבייש ממני, אני לא מתבייש ממך. וגם הוא כמה פעמים חומוסים בחיים. זה היה. ונוע בפור. אני לקחתי אותה לאבו חסן, אני לא התלהבה. היא אולי סכם תועדת בפור, לא טיים. We sit all night, watch movie, זה, זה. We eat חומוס. אבו גוש. No. No. He's talking about the hummus that I bought in the super. Now we don't eat it anymore. Before it was good, now it's not good. It's not the same. I'm not fan of So you don't like hummus? No. I eat hummus but not too many. I'm not fan of it. אפילו אבו חסן ביפו פה, היא לא אהבה. וואלה. חומוס הכי טוב, ממסבח... חומוס טוב, קח אותה לעיר עתיקה בירושלים. ערפאת? יש את זה ערפאת אחד שמדברים עליו. You better take me to shawarma. היא מתה על שווארמה. היא מתה על אלבשה, בוספיה. חבל שלא הצלחת לקחת אותה לשם. חבל שלא הצלחת להגיע לשם בגלל השיבוט של GPS. אולי ניסע לשם ביחד, כי אני יודע כבר איפה המקום. פעם הבאה נעשה פגישה, זה יהיה שם. כן. אבל סוף סוף עשינו את הפגישה הזאת. ריקה נורא רוצה... ריקה נורא רוצה שניסה לשם עוד פעם, אבל עכשיו ללא מלחמה כמו אצלכם כבר. וואו, איזה בלגן היה לי היום, כמה טילים. וואו. טוב, גם לנו היה את ליל הטילים, גם אצלנו היה. וגם לפני יומיים בלילה נכנס לנו לבת ים. כתבם. היה רק בבת... בטח, ירדנו אולי מכאן שלוש בלילה, הערתי עוד, הקפצתי אותה מהמיטה. מה אתה אומר? היא לא רוצה לקום, נכון? היא התעצבנה עליי. חומוס, אתה רוצה חומוס? לא. אה? יש, לא צריך. פלאפל, לא. זהו, תודה. בוא'נה, האבוקדו שלהם זה להיט. כן. אני גם רוצה קצת, תשאיר לי קצת. אבוקדו ועשה ביצים אנחנו אוהבים. ריקה מאוד אוהבת עשה ביצים. איפה יש סלט ביצים? זה? הנה, יש עוד סלט ביצים, הביאו לנו הרבה. אבוקדו אני אקח, סלט ביצים. אני מערבב את זה עם סלט ביצים. עוד סלטים? סלטים, בינתיים לא.
You want more egg salad? Better maybe. עושה לך בעיות, עודד? עושה לך בעיות? עושה לך בעיות? He asked if Oded, does Oded cause you trouble? היא כבר יודעת מה זה בעיות. תגיד, תשאל אותה. תשאל אותה. מה? אם אני עושה לך בעיות. אני עושה לך בעיות. שרבתי. חלאס, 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 חלאס. תודה למערוץ, כבר יש לי מעריצים. לא נכון. כבר התקשרו לטלפון של ריקה מעריצים. לא נכון. מה? כן, מעריצה. היא והבן שלה, מעריצים שרופים שלי. לא נכון. כן. אני לא מאמין. כן, לא תאמין. What did you say? I told him about my fans. He doesn't believe I have a fans. בוא נעזר, לימונד הטובה יש להם. חכה מהסרטון של האירוע הזה. סלט אם אתם רוצים עוד? אנחנו זהו, זהו, זהו. תראו מה זה. אבוקדו. כמה? חבל, את רוצה אבוקדו? מי שרוצה אבוקדו פה? Do you want more avocado? לא, מי חבול על זה? לא, מספיק, תודה. תראה מה זה. אתה לא מבקש סלטים, ומביא לך בלי שאתה רוצה כמה, ללא הגבלה. וואו, ולימונדה? ולימונדה, אתה יודע מה עצוב, שאצלנו היהודים אין דבר כזה כמעט. אני הלכתי איזה מקום, ראית את הסרטון ביוטיוב? של השווארמה פלאפל בתחנה החדשה? בראש העיר. בחדשה. לפה לי. הדפוק ההוא? כן, ראית? איך אתה הולך לשם? תראה, הסלטים... איך אתה מעיז ללכת לשם? תראה, הסלטים שלו משהו משהו. באמת? כן. ברמה. Maybe you can get more... אני רק חושב... It's a... with cossacks. It's cossacks. No, we are four. You have to get one more. עודדת, אני רק חושב על מה שהולך שם במדבר, עם מכינת החרקים. אני לא יודע, אני לא ראיתי שם משהו לא בסדר. המקום עצמו, הבניין לא... מה הפן? הבניין עצמו מאפן, אבל מה שאני ראיתי שם נקי וטעים. רק היחד, הבעיה זה הפה המלוכלך, הפה המסריח של הבן אדם הזה. כן? זה הבעיה. למה? מה הוא אומר? אתה אומר איך הוא מדבר, לא? דפוק כזה. קצת דפוק. עוד יש אנשים מצדיקים אותו, בתגובות יש אנשים שהצדיקו אותו. באמת? כן. למה? מה עשית שם? רק עוד שאלתי אותו כמה... הוא נתן לי צלחת פלסטיק, אמר... שאלתי אותו כמה פעמים אני יכול למלא את הצלחת פלסטיק? כמו פעם אחרת, מה 10 פעמים, ככה. שמעתי אותו. כן. פה... גזר. אני משגע אותך. פה מעמיס לך סלטים, בלי שאתה עוד מבקש בכלל. וואו. תקשיב, איזה סלטים ברמה. אני אומר לך שאפילו בעובד בכפר, אתה צריך לקרוא למלצר שיביא לך. וואו. פה הם באים לך. אבל הסלטים, מבחינת הסלטים, מי יותר טוב? אותו רמה בערך. כן? גם שם טוב. שם גם מביאים לך עגבניות ובצל. פה שכחתי. אני עדיין לא טעמתי. סלט מיונז כזה טעם. זה? חבר'ה, סק. סק שלי. תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו. כן. ועוד לברק. קודם כל, כל הסלטים פה טעימים. הזמנתי עוד... אבל הסלט מיונז שלכם זה הסלט הכי טעים. מה זה אנטריקוט? אני בדיוק אוכל מסלט מיונז. הכי טעים שאכלתי... תקשיב. ואיפה אנטריקוט? הסלט מיונז הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. קחו חצי, קח חצי מס. אני לא נגיע בסלט. אנטריקוט סטייק. תביא לך חתיכה קטנה. שמאל? זה, כן. וואו, זה נראה טרי. אני אוכלתי פה. אמור להיחתך יותר מהר. קשה עם ידך שמאל, אני מיד שמאל. אני מקווה שזה טרי. זה מדיום... מדיום וול. זה מדיום וול. לברק, פילה, לא, אני אנטריקוט וגם פילה. מההתחלה... הוא חשב ש... לא, אחי, חשבת שאני לא רוצה, אבל... הוא רוצה... אתה רוצה עוד אנטריקוט? לא, זה מה זה? זה פילה. פילה, אז גם אנטריקוט. אך שני זמן לך. איזה, מדיום רר, מדיום. מדיום וול. עכשיו, אני רוצה, אם אפשר, עגבניה ובצל על האש יש?
עגבניה ובצל על האש. זה בצל. על האש. זה בצל. אריש עגבניה על האש? זה בטח. עגבניה לא. איזה גודל. מה? מי מסוגל לאכול כזה דבר? וואו, איזה צלט מיונס טעים. טריי בהם, זה סטייק. אתה יודע מה, אפילו שזה לא קשר בא לי איתו. נעזור אותך. תחת חתיכה קטנה. רק עם הספית. לא כזה, לא כזה. חתיכה קטנה פיצית. בוא נראה מה זה הלא קשר שלנו. עוד אותך קשר, לא קשר. אתה בא למסעדה ערבית בשישי בערב. וואו. אני בוא. וואו. וואו. תתמי חדיכה, תתמי. מג'נונה הזאת. אתה יודע מה זה מג'נונה? אני רוצה עוד סם לברק. לימון לשים? כן. פה רק מהסלטים אתה מתפוצץ. Don't put all some... You don't want lemon on the labrak? No, the... מה, אנחנו אוכלים ביחד. I cut it? Yeah, yeah, give me some. טוב, רק כזה אני כבר לא יכול לבדוק. You want on the head? Hmm? You want on the head? Yeah, yeah, I want the eyes. Wow. Bigger. טעים. בייבי, תאכלי. You can order more if you want more. No, I order another steak. זהו. מה זהו? זה שלך. לא, מה? רוצה עוד לימון? תקשיב, זה דג? ליגה עולמית. אהבת? בכל המסעדות פה, כמעט ביפו, הלברק על האש הוא משהו. אין מצב שאני מתערר לטופק יותר. לא מבין, אני אז לא התלהבתי, הסרטים היו מלוכים שהייתי איתך שם. זה לברק הסבור. הם יהיו גרועים מאוד, שופק. גם אז הם היו גרועים. יהיה, יותק. תקשיב, אחד הדברים הכי טעימים שאכלתי. מה? ליגה עולמית. עמית, אבל אם אתה רוצה כזו מצלמה, אתה גם צריך... אין לך מחשב, איך אתה... תערוך את זה, תעלה ליוטיוב. אני צריך לערוך את זה. אני רוצה אני לראות את זה. איך תראה? גם כדי לראות, אתה צריך מחשב או... או מה? אתה צריך כל הכרטיסים שאתה מחבר ב-USB לטלפון ושם את מחבר את ה... למונדו לא הביאו לנו. אה. הנה, עוד לימונד אני בתוספת השום לדעתי. בטוח? כמעט בטוח. לזוג נתנו לחינם. מה? זה לשולחן. בוא נראה. לא, אם אתה רוצה, אני לא רוצה יותר. אם אתם רוצים. תקשיב, פעם ראשונה שאני אוכל על האש, ליגה עולמית. אני מת על המסעדה הזאת. כמה שיבוא ליפו, נראה לי אני מזמין עוד לברד. לא, זהו, אני דן. אני דן. וואו, איזה תפוח, זה ממש טוב. וואלה? וואו.
מלוח בטעם, אבל he said the potato is great. What? The potato, he said it's great. מה מלח? לשים מלח? מלח? מלח קצת. זה עוד פעד. אה, סלסה. סלסה עם הסטייק. זה הולך טוב. תקשיב סטייק ברמה. Can ask more if you want. What? סלסה? כן. סטייק ברמה. כן. Eggplant, I'm not fan of eggplants. Wow, it's avocado, it's like, hala. Hey, no more to say. No more to say. Last time you talked about it. Thank you. Last time, the rest כל מקום שאתה רואה שניב גלבוע, אתה רואה ביקורת שלו, אני אבדוק בשביל... אתה תשלח אותי, אני אבדוק אם באמת זה טוב או לא. סתם שקרן הניב גלבוע. כמה שזה טעים? זה באמת טעים? I ask fried onion. On the grill. It's not fried. You fry it, I think. No. It's almost fresh. אני אוהב את העין של הדג. זהו. אני אוהב את העין של הדג. גם אני חיסלתי אותה. את הראש, אני מת על הראש. את העין. נכון? הראש אין על הראש? כן. העין הכי אני אוהב בראש. אה, אתה בא להגיד לי שעכשיו... או. עכשיו אתה תאכל גם את האנטריקוט הזה? נחלוק עם ריקה, do you want אנטריקוט? תגיד, אני חושב שיש לך שאלה. לימונדה זה רק נגלה אחת, נכון נותנים? הראשון, כלול, השני בתוספת השני. כן, בשולחן. בארוחה? לקחתי לך את הכוח אדמה אחד. קח גם חתיכה מהסטייק, הוא נראה טוב. בוא נראה. Are you vegan? No, in her work she told me she ate a lot of steak there. Where? In her work. Ah. Employer. She fed up of steaks. הפילה כן, האנטריקוט לא. האנטריקוט לא משהו? לא. מסטיק. תגיד לו. תגיד לו. אי אפשר לאכול את זה. אבל אל תגיד לו שאני אמרתי. That's what I need to say. I think it's okay. I'm and the only problems. And that means problems. So, Baba Gamu. Yeah? Mm-hmm. Yeah. How many more things have you? Well, bring it up. Okay. If you want, we want. What do you want to do? טוב, אין לנו ברירה, חייבים להזמין עוד לימונדה. בטעים? אתה יכול להביא לנו עוד לימונדה? Do you want more steak? כן, תביא לך את זה? More steak you want? תודה. סלטים ברמה הכי גבוהה. ליגה עולמית. נו, תאכלי את זה כבר. Mm.
רוצה אני אביא לך אחד כזה שלם? פעם הבאה אני לוקח אחד ויהיה אחד. עזוב, אני רוצה לבוא לפה עוד פעם. למה ללכת עד לדלית אל כרמל? בוא נתפגש עוד פעם פה. ביי. בוא נעשה עוד ארוחה כזאת. You ask the waiter later to take a picture. It's better. What? Ask the waiter later to take us a picture. Oh. אחרי שתאכל שווארמה באלבשה בעוספיא אז אתה תביא. אבל זה לא כשר. לא כשר. אני לא אגע בזה. זה שלך. שווארמה ברמה הגבוהה ביותר. כן? שווארמה כבש, והרבה שומן. אתה יכול לעשות לנו טובה לצלם? אתה יכול רק לצלם את כולנו? לצלם. תגיד את הפוח אדמה כזה, אתה יכול להביא... Maybe with your phone? אני אבדוק לכם מי יש שם. שתי חתיכות, אפילו אחד. אם יש, אני מביא. You open it. בינתיים תצלם אותנו עם זה, את כולנו. למה יש לי טלפון פי 10? אם יש את השני גם יותר טוב. כן, כן. כן, כן. אל תקשה עליו, אל תקשה עליו. עכשיו. כן. שהוא כאן יעזיזי. בעברית יעני יקרי. יקרי, יקרי, אני יודע, לימדו אותי. כן. אני מנסה ללמוד, אני מנסה ללמוד. שפה קשה, אבל אני מנסה ללמוד. תאמין לי, לא קשה. גם עברית לא קשה. לא אכפת לי, לא אכפת לי. מה זה, פליפ? הביאו לי מתנה. יותר טוב או פחות טוב? אנחנו... אבי בלבי. ריק. אני יכול לקחת את זה? כן, כן, זהו, תודה. ביקשת תפוח אדמה בעגבניה? לא, ביקשתי בצד, בעגבניה על האש. על האש, כן, עגבניה על האש בתפוח, במה ביקשת? תפוח אדמה. הוא אמר שאין, אמרו לי שאין פה. עכשיו אני אבדוק, אם יש. טוב. עשיתי מלח פח זבל. לא, לא, נחלוק עם ריקה, זה לא משנה. שותים אותה כוס. Did they took your lemonade? With the trash inside, I put... שירות פה ברמה, תראה איזה שירות מהיר פה. כן? ובאף מקום לא ככה. אתה יודע מה עושים לך בנאפיס? מלצרים שמה. בריקה יש טראומה מהמלצרים של נאפיס. אמרתי לה שפעם זה נחשבה למסעדה עם השירות הכי טוב, למה פשוט בכל מקום היה הרבה יותר גרוע. לא שהם השתפרו. זה לא ריקה, אחי. אז זה לא שעה טובה לבוא? מה? עמוס קצת. לא, שעה מצוינת. אנחנו תמיד באים בשישי בערב. כן? אתה בא לפה כל שישי? לא כל שישי. אבל... היינו פה רק באים בשישי בערב. וואלה, תשמע. אחלה אוכל. היינו פה ב...
היינו פה בפסח, כשהכל המסעדות סגורות, אז באנו לפה. וואלה, זה פתוח. בטח. אכפת להם חמץ, לא חמץ? מה אכפת להם? עכשיו אתה צריך להביא לך עוד משהו לאכול? עוד בשר לאכול? לא, לא, לא. אז אני לא צריך לשלם על הסלטים עכשיו? הזמנת 4 מנות. באתי 3 מנות, ואתה 1. אתה תשלם על הרבק. אני אשלם על הכל. רציתי להביא לך רק תפוח אדמה. קוס, לא, קוס, קוס, הוא ביקש קוס. תפוח אדמה לא צריך, אוי. למה הוא הביא כל כך הרבה? אני ביקשתי את זה, למה הוא הביא את זה לך? כך? אני... הביא אותו אמן, כי... לא, אני זהו, אני זהו, אני זהו. אחד רציתי. אה, תודה. אחד. לא, זה תיקח, זה תיקח, חבל על הכל כך. עזר לכם משהו עכשיו, כל בסדר? כל בסדר, תודה. שוכן. נעדיד לי. אתה עוד משהו? פעם ראשונה שהיא אומרת לי דבר כזה. תגיד לערבים שוכן יא עזיזי. יא עזיזי זה יקירי. חביב אלבי. What יא עזיזי? עזיזי. יא עזיזי. What יא עזיזי? My dear. In my new, in the workplace, last workplace, one Palestinian taught me. Good. He tried to taught me Arabic. Take. Did you try the potato? Take. No, I have not. Take the new one, it's hot. Yeah, it's hot. Ham. Yeah, I can't believe it's hot. Take the big one also. Oh, I'm feeling like I'm going to make a meal or something. It's good. It's good. It's good. It's good. It's good. It's good. יש להם חוקי קשות שנקראים חלל. חלל, חלל. לפי ההלכה שלהם, מה שקשור ליהודי, קשר לכל מוסלמי. אבל לא, מה שלהם קשר לא בהכרח קשר להם. הם אוכלים שרימפס חופשי, הם אוכלים גם גמלים. רוצה עוד משהו? רוצה יין? בבלי קיוניין סען, קיית שמונה היום. אבל נסתן חיוב, אסת ירושלים היום. איזה ספור. איזה אוכל, אה? כן. גן עדן. גן עדן המקום הזה. Really heaven. Everything is perfect. The fish? Wow. I never eat fish like this. Yeah, but nice fish. זה הדג הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. אתה יודע? כן. זה הדג הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. ואכלתי דגים טובים. You want more salads? Yeah, yeah. You want to come here again? You want more eat fish? No. More egg salad? You want this? Yeah. לא, אבל תזמין חם, אה. זה לא, מה חם? זה עגבניות. לא, פיתה חמה. Yeah, it's for free, so you have to ask them if you want. Yeah, yeah, yeah. מה, אתה אוכל עכשיו עוד פיתה? לא. לא, אני לא... לא מעניין אותי ה... אתה רוצה להזמין חשבון? לא, אני אקח עוד סלטים. יש לנו. אתה אוכל עוד סלטים. אני לא נוגע בשום דבר. פלטה? מה זה התמנותי? אני לא אוכל ככה בחיים. אז אתה יודע, אני לא יותר טוב ממך. לפני שאני הייתי ככה, הייתי 107, כמעט 108. עכשיו אני 100. אבל לפעמים אני אגיע ועד, ועד. Because one week I'm not eating, one week I'm eating. One month. Sometimes
I like to eat fruit, a lot of fruit. Mango, all the fruit of the summer. Fruit with sugar. אני מעדיף לשלם באשראי. כמה שאתה בא לך, תחזיר לי במזומן אם אתה רוצה. למה? יותר נוח, לא יודעת אם זומן הרבה. מה, אתה מזמין אותנו? תשתף כמה שבא לך, אין בעיה, בסדר. נראה לך שאני אתן לך להזמין אותי? אחרי כל מה שעשית למעני, אני מזמין אותך. בסדר, אני אשלם באשראי ו... תחזיר כמה שאתה רוצה. אתה משאיר להם לפחות 10% על ה... 10% על השירות. 30 שקל דיל. לפחות 10% אמרתי. כמה? 30 שקל מספיק? כמה? אני לא יודע מה החשבון. זה יצא משהו כזה, זה יצא אפילו יותר. עמית, אתה יודע מה אני עושה עם הטיפים? אם מסעדה טובה ואני רוצה לחזור, אני שם לפחות את ה-10%. אבל אם אני יודע שאני בטוח לא חוזר, שהיה על הפנים, לא משאיר כלום, או שם אפילו שקל, שם שתי שקל, זה עוד יותר מעליף. אתה יודע כמה שמתי בצ'ופה פעם אחרונה? לא פעם אחרונה, אחת לפני. כמה? 10 שקל. על כמה? על איזה סכום? 300. זה נמוך. למה? כי הם היו זבל. אז לא, אז היית צריך עם שתי שקל, זה עוד יותר מעליף. שקל. לא, לא חשוב. אבל אז, לא לחזור יותר, כן? זה אני עושה למסעדה שאני לא רוצה לחזור. אבל אם אני רוצה לחזור, אני רוצה שפעם הבאה שלא יזכרו אותי לטובה. לנו זה יצא בערך 200 שקל, האוכל. 144 ועוד 144 זה 288. לא, אכלתי רק דג אחד. ועוד 130 ו... לנו, אני ולה. 260... אתה לא מקשיב גם אני. מה? אני והיא אכלנו דג ואני אכלתי סלטה. נכון, אז אתם רק 130. 130 זה יצא? זה החלק שלך. לא, אבל סלטה. סלטה יצא עוד 970 שקל. כי אני הזמנתי עוד סטייק. אז כמה זה יצא? הזמנתי 3 מנות. יצא שולחן 4 אנשים, 4 מנות עיקריות, לא משלמים על הסלטים. החלק שלכם זה 130. ככה 400. 400? זה הרבה. אני מזמין אותכם. אבל אם לא הייתי מזמין, אז היה החלק שלכם 200. לא, 400 זה הרבה. זה בסדר, יותר. תהנה. אני רוצה הפעם, פעם הבאה, סיפור אחר. טוב. פעם הבאה, אם אתה רוצה, נתחלק. אתה יודע, בטנדורי, פעם אחרונה שהלכתי, רציתי להשאיר 10% טיפ, והוא סירב לקחת. וואלה. הוא אמר, זה כלול, הכל, לא צריך כלום. אין עליהם. אין. אין על טנדורי. הוא... איזה ארוחה, אכלתי שם. אין על טנדורי בהרצליה. בגללך הלכתי. עשית אותי רעב, סיפרת לי שהיית שם, עשית אותי רעב איזה שבועיים, לא היה לי זמן ללכת, בסוף הלכתי יום לפני הפסח, יומיים לפני הפסח, איזה ארוחה, וואו. אין עליה, אין עליה, אני רוצה לקחת אותה לטנדורי. הבעיה היא שהיא לא יוצאת ביום של המבצע, של המבצעים האלה. ביום רגיל היא לא יוצאת. זה לא מבצע, זה המחיר הרגיל, אבל עכשיו הם העלו את המחיר. זה כבר 78. וואו. כן. עדיין שווה. אין מה, זה יגיע ימי, אל תדאג. אין להם עכשיו מתחרים, היה להם את המתחרה הזה במרכז תל אביב, זוכר באלנבי, אמרת לו איך המקום נראה, הוא עבר מקום, שמע בקולך, עבר מקום יפה. ואז התחילה קורונה, אמרו לו אסור לך לפתוח את המסעדה. אז הוא פשט רגל. וואו. 50 שקל? צלחת, כולל בשר, כולל הכל. הם היו באלנבי, הייתי איתך שם באלנבי, ואמרת, היה מקום ישר. אני הכרתי לך את המקום הזה? אני הכרתי לך. אתה אמרת לו, יצת לו, אמרת, זה מקום ישר, לא נראה טוב, כדאי לך לעבור מקום, באמת, שמע בקורך. מה אתה אומר? עבר מקום חדש ביהודה הלוי, ליד טוק לחמג'ון, ליד נחלת בנימין.
ואז התחיל הקורונה. אז בהתחלה הוא ניסה להתנגד, הוא פתח את המסעדה למרות שהיה אסור. אבל אימו עליו וזה, סגר, פשט רגל. וגם מי עוד פשט רגל מהקורונה? ה-24 רופי, הצמחוני. אין. אתה רוצה אני אביא לך עוד 100 שקל? לא, לא, זה הבאת יותר מדי, לא. פתוח עודד? כן. אז אני רוצה להביא לך עוד 100 שקל. לא, אחי, זה כבר יותר מהר. כמה זה על הארוחה הזה? אז 130, 260 ועוד 288. מה? מה זה לא? כן, אחרי שאתה מזמין חשבון, אז הם מביאים לך על לימונדה, אני לא יודע כמה זה עולה, בוא נראה. 20 שקל, כמה? 28? משהו כזה, בוא נראה. 28, אם זה יותר מ-28 זה יקר. 28, אני אומר לך דבר. חייב להיות, לא יותר מ-28. זה לא, אני לא רואה את זה בתפריט בכלל. תביא רגע, תביא. זה לא תפריט שקיעה בכלל. לא, יש להם שקיעה בתפריט, זה לא כלול. אה? 26. אז 288. לא חשוב, כמה שזה יעלה, כמה עוד אוסיף, אני אוסיף, מה הבעיה? לא מופיע. אולי 20 נוסיף, לא יודע. כמה צריך להוסיף עוד? נו, עוד 50 שקל? אני אוסיף. תהיה לימונדה חשבו 542. תביא עוד 50. לא, לא צריך, עזוב. אני... מעל ומעבר, אני... כמה? תגיד לי, נו, אני רוצה להזמין, נו. כמה הוא צריך? הוא רק מחשבון, עזוב. תזמין חשבון. כמה יכול להיות? בדיוק, בדיוק, תכנון. You always give me, always help me. מה? אני רוצה לציין את התפריט. יש את זה באינטרנט. לא, לערוץ. לא חי שירוץ לחוץ. תגיד, אפשר חשבון? כן. חשבון. מקצוען. תצלם את זה גם, את המקצוענות הזאת. אתה מצלם. אני עובר, אני עורך את הוידאו של תוכנה ברשם, אני עושה עריכת וידאו. אני כל פעם מחליף בין הזוויות צילום. בין זה לזה. שריקה הלכה איתי, יש סרטון שאכלנו אוכל אסיאתי בבת ים, בדרכון הזהב, אז כל פעם... ערכתי את הוידאו וכל פעם עברתי בין זוויות צילום, בין המצלמה שלי למצלמה ששמתי עליה. עכשיו גם אני אקח את המצלמה שעליך, אני אחבר למחשב. ג'וי, מי? תבין את
בשבילי תה, do you want tea or coffee? בשבילה גם תה, עמית ביאב בשבילך, תה? תה? קפה או תה? תה. תה. אתה לא רוצה לא זה ולא זה? פספס. אין להם, יש להם קולחת מטורף. וואו, זה דג, אני אומר לך, זה דג. שווה 400 שקל, לא 500. זה מצלמה שנראית לי משקפיים. אה, כמו שדודו היה מצלם? מי זה ארז? מצלמה, מצלמה פה. דודו ארז. אה, הוא ככה, אם זה היה מצלם? ככה הם היו עושים את זה קומי קומי. אה, כן? כן. איי, גדול. מצלמת משקפיים. אז זהו, אז אני הזמנתי. ואז לא היו מרגישים, כאילו, לא היו יודעים שהם יצאים. בדיוק, שלא יראה, כי הפעם הוא יראה את זה, יש אנשים קולטים את זה. כן? בטח. זה בולט, אחי. יש אנשים קולטים את זה, אחי, שואל אותי, כמה זה עלה, איזה מגניב, איזה זה. מה אתה אומר? כן. כשאני למשל לוקח אותה למשרד הפנים, אני לא שם את זה על החולצה ככה, אני שם את זה כאן על התיק, פה. זה אפילו מסתיר, גם ברעיון עבודה, לא שמתי את זה ככה. זוכר, שלחתי לך הקלטה של הרעיון עבודה, אני צילמתי אותה בווידאו. אבל שמתי את המצלמה, החבאתי, לא צילמתי את הפרצוף של המראיינת. אבל מצלמה משקפי שמש, מצלמה בצורת משקפיים. זה לא בעיה, אני יכול לצלם איפה שאני רוצה, אף אחד לא עושים לב. לא להוסיף? לא. לפי החשבון יצא איזה 570 שקל. 550 ככה. עוד פעם יורים על גילת שמונה. מה זה פליפ? איזה מכשיר זה? פליפ. סמסונג? פולק. שמעתי יש הרבה בעיות עם זה. זה נהרס המסך מהקיפולים. לא, לא, זה לא נהרס. אבל מה הוא עושה בעיות? יש לו בעיות. תראה איך הם מגישים, תראה מה זה, זהו. מה, לא בסדר? צוענים אלה. מצלמת משקפיים, הזווית צילום תהיה יותר טובה. איפה שאני סובב את הראש זה לצלם. ככה זה, אתה צריך להסתובב עם כל הגוף כדי לצלם. מצלמת משקפיים זה נכון? עכשיו כבר לא יקר. 44 דולר. וואלה. זה 22 דולר. אז אולי תזמין לי את המשקפיים במקום זה? אני הזמן. לא יודע, אני הזמנתי שני דגמים. זה איכותי? זה איכותי. אז עזוב, תביא לי את זה וזה. אז כמה אני צריך לתת לך על המצלמה הזאת? עליי, אני אצא לך מתנה. כמה זה? תגיד לי. זה שווה 22 דולר, 24 דולר. אבל אני אתן לך מתנה. שיגיע לי, אבל אתה צריך גם, רק תקנה כרטיס זיכרון טוב. אתה צריך כרטיס זיכרון. כל מה שקשור לטלפונים, כרטיסי זיכרון, מחשבים, עניינים כאלה, אתה מדבר איתי. יש לי חבר שיש לו חנות. אתה צריך כרטיס זיכרון, ואתה צריך... לי הוא נותן הכל בחינם, כי אני עוזר לו. ואתה צריך גם קורא... אוי. תאונה.
איזה תאונה. אתה צריך גם כבל, אתה צריך כבל שאתה... איזה כבל אתה צריך. אתה צריך אחרי שאתה מקליט לחבר את המצלמה לטלפון להעביר את הסרטונים. לא, רק במקרה שקורה משהו. בסדר, אתה צריך אבל להתאמן לעשות את זה כמו שצריך, וגם אתה צריך אפליקציה לריקה יש U-Cut. מה זה? אפליקציה שאתה חותך, המצלמה היא מפצלת כל 5 דקות לקובץ. רגע, אם אני קונה את הכרטיס זיכרון הזה, לא קונה, כאילו, מארגן אותו. דרך הטלפון אפשר גם לעשות את זה? אתה צריך לחבר את המצלמה לטלפון. איך עושים את זה? אתה יכול גם דרך בלוטו, דרך וי-פיי להתחבר למצלמה, אבל זה מאוד, זה לא עובד טוב. עדיף לחבר עם כבל, או להוציא אפילו את הכרטיס זיכרון, לחבר קורא כרטיסים ל-USB של הטלפון. ואז להעביר הכל לזיכרון של הטלפון, ועם אפליקציית U-Cut, רקע עשה עם זה, היא נהייתה תותחית בעריכת וידאו. יש גם ערוץ מעולה, ערוץ, היא עוד יותר ברמה, בעריכת וידאו היא שם אותי בקיץ הקטן. מה אתה אומר? יש, ראית את הערוץ שלה? אה? וראית את הערוץ שלה ביוטיוב? יכול להיות. עשתה ערוץ פיליפיני, ערוץ פיליפיני, ריקה בישראל. שכל החברות שלה בפליפים יקנו בקרה שהיא צריכה לגור בישראל. אתה צריך או כבל, כבל שבצד אחד יהיה טייפ-C, בעצם שיש שני הצדדים טייפ-C ועל צד אחד נשים את האם למיקרו-USB, כי זה מיקרו-USB, ואז תחבר את המצלמה ישירות. ישירות לטלפון, כן, ועד להעתיק את הקבצים. המצלמה חותכת כל 5 דקות, היא לא עושה לך קובץ אחד של שעה. שעה היא חותכת כל 5 דקות קובץ, אז אתה צריך עם האפליקציה לחבר את כל הקבצים ביחד. למה? אם אני רוצה רק 5 דקות. ואם אתה רוצה לעלות סרטון של שעה ליוטיוב, נגיד אני רוצה עכשיו לעלות סרטון של כל הארוחה הזאת, שעה, מה אני אעלה 50 סרטונים? אני צריך לחבר את הכל לאחד, לפי הסדר. אני כמובן אחתוך דברים שאני לא רוצה שכל העולם ישמע, מה שאנחנו מדברים, דברים אישיים, דברים סודיים. לא כל עם ישראל צריך לשמוע, אז אני גם חותך. זה קשה, זה לקח לי זמן ללמוד את זה, איך לחתוך. היה איזה סרטון שאני לא חתכתי, צילמתי איך אני קונה מכונת כביסה. והעליתי, ושם אמרתי לו את כל הפרטים, איפה אני גר, מה הטלפון שלי, כי הוא צריך להביא את המכונת כביסה. אז אנשים שמעו את הטלפון, המעריצים, התקשרו לטלפון של ריקה גם, כי נתתי גם לטלפון שלה, אם אני לא עונה בטלפון, הם רצו טלפון וזה, התקשרו לריקה, יכלו גם לבוא אליי הביתה. וואו, יחד זה? בטח. בהתחלה חשבתי זה אלה מהשוואם רוצים לסגור איתי חשבון, מה... חשבתי זה הם רוצים לסגור איתי חשבון, רוצים עוד מעט באים אליי, באים לאיים עליי. אז אתה צריך מאוד להקפיד על זה. אני עכשיו נגיד על סרטון של שעה פה, אני אשב על זה 4 שעות לערוך את זה עכשיו. בואי, יראו לה את השחר. את השחר, עצור הגלילי. קשה לי, מה, תראי מה קורה איתה. לא, נבי שפונים. אה? נבי שפונים. זאת שהיא עובדת איתה, מתה עליה. מתה עליה. כל המשפחה... אתה לא רוצה קצת בקלאווה? בחיים לא. טו סוויט. לא, יגע בזה בחיים. נראה לי הם הלכו לרואה חשבון לעשות לנו את החשבון. עמית. כן, אה? כן. הרואה חשבון עוד לא החליט כמה לקחת על הלימונדה. הוא מחשב את ההוצאות של כל המסעדה כדי להחליט, זה לא מופיע בתפריט, אז הרואה חשבון עכשיו צריך להחליט כמה עולה הלימונדה, האקסטרה.
שוריד את זה בעריכה. לא, זה דווקא לא. אני אומר גם את הדברים הטובים במסעדה, גם את הדברים הרעים, אני אובייקטיבי. בגלל זה אוהבים את הערוץ שלי. מה? אולי הוא שכח. בסדר, אבל בגלל זה אוהבים את הערוץ שלי, כי אני אומר את האמת על כל מסעדה. האוכל אחלה, הכל זה, אבל קצת, כן, שכח, קורה. זה קורה בהרבה מסעדות. לא? יש להם רואה חשבון שעובד גם בשבת, אני נהנה. אני בעצמי לא זוכר, אני צריך לחפש את זה. או, תודה. וואו, וואו. ונראה. על הברק. 129. הלימונדה זה עוד 29. בסדר. כמה יצא? 170, לא, 575. אה, אתה יכול לקרות? איך זה יכול? מה? למה? כמה זה אפילו הם יכולים? על הברק 128, 129, פעמיים, כי לקח, גריק אדם לקחה, אתם לקחתם. אה, אוקיי. הסטייקים אני לקחתי רק. אה, גם ריקה לקחה לברק? כן, היא אוהבת, זה הדבר הכי טוב שלהם. אז למה לקחת עוד שתיים? אני לקחתי סטייקים, כי יש עוד שמו על הסלט. אחרי זה עשר סתם שנים על הסלט, חבל. סטייקים אני בולע כמו כלום, אתה מבין? ראית הסטייקים אני בלעתי כמו כלום, זה לא מזיז לי. שלא נקרא ל... איך קוראים לו? לצנתר. ניב גלבוע תמיד מדבר על זה. אז בגלל זה אמרתי. לא, אתה לא צריך להוסיף כלום, אתה עשית 400 שקל, אני... אתה לא רוצה שאני אוסיף? לא, בטח לא, גם לא רציתי ש... להחזיר לך גם 200 שקל, לא רוצה... מה פתאום? טוב. לא לדבר איתך בחיים. טוב. אני מביא לך עוד 100 שקל בזה. לא, אחי. אני רוצה לשלם באשראי את הכל. מה שנשאר? הכל אני משלם באשראי, הכל. אני לא יודע אם יש לי 50, אין לי 50. Yeah, 575. I want to pay with a credit card. You need something? Hmm? You need something? No, I pay... זה עוד 50. למה? תן להם טיפ. לא, טיפ אני אשאיר יותר, טיפ צריך להיות פה, אני אשים 60 שקל טיפ. מה? 50. זה אנחנו משלמים את הטיפ וזהו, שלם את השאר וזהו. מה לעשות? בסדר? מספיק עוד. מה? מספיק עוד. מספיק. מספיק, טוב, אני אשלם, לא, אני אשלם את הכל, גם את הטיפ באשראי. צריך לתת להם 225. 575. אז הטיפ צריך להיות עוד 57, עוד 60. למה 60? 50 עוד 10. 10% מקובל, אחי. אני רוצה לחזור לפה, אחי. בסדר? אני לא רוצה שיזכרו אותי. 50 זה בסדר, זה מקובל. לא על סכום כזה, אחי. לא, על סכום של 4... אני אספר שדות איתו קלקולט באקסאפה. לא. At least 10% if you want to come back and get a good attitude, you want to get a good treatment. מה שאתה רוצה לעשות? כמה אתה צריך לתת להם עוד? אני אתן הכל באשראי, סך הכל 575 ועוד 60, 635. סליחה? אפשר שלהם באשראי? אין בעיה, כן, רק שנייה. אתה מביא את המסופון או שאני צריך לבוא? זהרון.
הוא יביא את המסופונה. ב-575, להוסיף לזה עוד 10%, שיהיה 635 סך הכול. 500 ו-500. תוסיף עוד 60 שקל. טיפ. עוד 60 על השירות. 60 שקל. 635. לא, שיהיה 635 סך הכול. לא, 635. 635. 1-1, 500 וגם? לא, 635 עם השירות. עם הטיפ. עוד 60 שקל טיפ. למה אתם תיתן להם 50 שקל טיפ וזהו? לא, 60. לא, במזומן כי... שיהיה 635. שש, 3-5 3-5 כן. אבל זה? 6 כן. אתה מוביל לך עוד בלה? קבלה. חברת מקס, הם מחזירים לי... לא, ראיתי את הסכום, הסתכלתי, צצתי ב... זה לא קופץ לך גם בהודעה, בטלפון? קופץ. נראה כמה חיבים. אתה לא צריך קבלה. עוד לא הגיע. הנה. הנה. חברת מקס הם מחזירים לי אחוז מהעמלה, מכל הסכום, מחזירים לי חזרה. זה מבצע, יש להם כרטיס אשראי מיוחד. וואלה. אז כמה הם מחזירים לך לקנייה לדבר הזה? מה? 6.35 שקל יחזירו לי. הם מחזירים, או אני יכול, בתווי קנייה, אבל לא אומרים לך מזומן, אומרים לך תווי קנייה לכל מיני... מצטבר כאילו, זה מצטבר? מצטבר, אני צריך, אחרי שמצטבר לסכום מסוים, רק אז אני יכול. אחרי כמה אלפים. כמה אלפים רק? אחרי זה כמה אלפים של שקלים, אחרי חודש, חודשיים, אני יכול כבר להוציא את הכסף שהצטבר, יצטבר איזה 100 שקל, 200 שקל. בכל החברות אשראי יש את זה, שנה שעברה קיבלתי ככה החזר מקל, היה להם גם כרטיס כזה, כל שנה אני מחליף, כל שנה יש חברה שעושה כזה כרטיס חדש, הם מפרסמים את זה כל הזמן בערוצים, למה לשלם מוצר למקסים, שאת הכרטיס הזה קוראים לזה מקסבק, מקסבק, טוטל, כל פעם ממציא משהו, אז לקל גם יש איזה משהו ששנה שעברה השתמשתי. גם ככה העסק משלם איזה 2% לחברה, 3% עמלה, אז מזה נקבל אחוז חזרה, זה יפה. כל מקום שמוכן לקבל אשראי אני משלם באשראי, לא נוגע בכלל במזומן, רק איפה שלא מקבלים האשראי. המצלמה אני רוצה לשים על ריקה. אז נתראה מחר, אם לא מחר אז מחרתיים, תביא את המצלמה. ריקה, זה קאמרה, I want to put on you. עכשיו אם יהיה לנו חס וחלילה תאונה באופניים, יהיה לי תאונה, היא תצלם מהמוזות מאחוריי, היא תצלם וגם אני מצלם. ראית את ההוא שנכנס בי? מטומטם. מאיפה הוא בא לי? הוא בא מאחוריך. כן, אבל איך הוא עשה את זה? לא שם לב, הוא הסתכל עליהם זה משהו, לא שם לב. והיה לי איזה מקרה שכאילו אף אחד לא אשם בשביל הזה, ליד וולפסון,
בשכונה שלי היה לי שם מקרה שגם העליתי, ראית? בשביל צר, כמעט נכנס אחד בשני ככה, אבל לא היה סל עם מועד, למה זה שביל צר ויש שם פנייה עיוורת שלא רואים. מה? אני זוכר את זה המסמן. אין לי כוח אפילו ללכת לשתוק את זה. האמת קשה להגיע לשם, בקומה גבוהה. מה עושה נכה? מה עושה נכה? לא יכול לבוא לפה. הוא יכול לקבוע אותם תביעה ייצוגית על חוסר נגישות לנכה. אני חייב שירותים. טוב, אני עולה כי אני חייב גם שירותים. אני גם צריך לשטוף ידיים. ריקה, do you want to wash? I want to wash. תודה. הדג הכי טעימים שאכלתי בחיים שלי. אחלה. אני רוצה דגים על האש וזה יוצא יותר טעים ממה שאני. לא, אני רוצה יותר טוב, יותר טעים. היה אחלה, אחלה סלטים. אחלה סלטים, אכבר, שירות. הלאה. הדג הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. כן, היה מעולה, אני מת על הלבק. פעם אכלתי עם אבא שלי במסעדה שכבר לא קיימת פה באזור. שם פעם בשנה אכלתי לברק על האש, ולמדתי מה זה. תשמע, לא השישי הבא כי זה כיפור, אבל השישי אחרי זה נבוא לפה. זה עוד פעם חג. בפסח אנחנו תמיד באים פה, למה הכל סגור, הנה.